מה אתם אומרים? זו הנביאה מה זה? מיnerלים של קרלו ויברי. קרלו ויברי, מים, מעיינות חכמים. וכאן זה יוצא בטמפרטורה נכנס 30 מעלות, כמו עוברת בבית או קצת יותר. נכנסנו כ-50 ל-72, הכי גבוה כאן. הכי גבוה 72. כן, זה מגיע ככה לגבהים. וזה לא מלקבל את המים האלה? המים האלה נופלים לנהר, שפעם מעומק של 2.5 קילומטר מגיע לנהר הטפלה. נהר הטפלה זה הנהר הנהר שחוסה, נכון? כן. שחוסה כאן טבעת וחוסה כמה מיליארים. ואנשים בזה כאן להירפא ממחלות מיגרנה, בעצם, כל מיני דברים כאלה. אבל המים האלה הכי טובים לגברים. לגברים? לא לאנשים. מה זאת אומרת? אני לא מבין, אבל איך אמרו לי להגיד. אתם אמרנו לך עשינו בתי מלון האלה? יותר מים. כן, נכון. אבל מאיפה הם באים? הייתי עומד של 2.5 מאיפה הם באים? מאיפה הם באים? ממי תהום? קרלו ויברי, מעיינות חכמים. זה קרלו? זה קרלו, זה ההוא. זה קוראים לזה באיטלקית? קרלה, בצלמים, לא. זה לא